זיכרון מטריד מאוד לגבי אישיותו של האיש הזה. נכון. חבר הכנסת דני בן סימון, העבודה, תודה שדיברת איתנו. תודה רבה, להתראות. אנחנו עכשיו 8:46, יובל קלוז'ני, שלום. שלום, בוקר טוב. אחד מיוצרי הסרט נאמן למקור, ואתם זכיתם בתחרות 48 שעות, אתם הייתם אמורים להכין סרט תוך 48 שעות, נכון? עם כמה כללים די מאתגרים, מה הכללים שקיבלתם הפעם? אז קודם כל אחד מקבל ז'אנר, הוא חייב לעשות את הסרט לפי הז'אנר הזה, אנחנו קיבלנו סיפור אהבה. בנוסף, כל הקבוצות ביחד מקבלות 3 דברים שצריכים להיות להם בסרט, שאחד זה דמות, שהשנה זה היה מציל בשם שמאי צי, אביזר, שזה הצינור, ושורת דיאלוג, שהשנה הייתה זה לא הרגע לעצור. זה לא הרגע לעצור, אוקיי. קיבלתם את הכלים הללו, אתם כמה חבר'ה? אנחנו היינו משהו כמו 20 ומשהו, 26 נדמה לי, זה כולל את כל הקסט והקו. הכנתם משהו מראש? זאת אומרת, אתה יכול לפני שאתה מקבל את המשפט הזה, ואתה יודע איזה ז'אנר אתה עושה, וכמובן לכתוב טקסט אתה לא יכול, אבל מה בכל זאת אתה יכול להכין לפני? אז בעיקר מה שאתה יכול להכין זה את הקבוצה, ואני חייב להגיד, כן, שהשנה הייתה לנו קבוצה מעולה, כן, אנשים אחד, אתה יכול לבוא, חשוב להגיד, הכל בהתנדבות, כן, אנחנו לא יכולים לשלם לאף אחד, גם אם היה לנו כסף לשלם אם רצינו, אז אנחנו מכינים את הקבוצה, עשינו אפילו איזה יום אימון כזה, שצילמנו איזה משהו בשביל לראות שהכל רץ, להכין מקומות, להכין אנשים שאפשר להתקשר אליהם בעת צרה, ובעיקר להכין את המורל, ל-48 שעות לא פשוטות. אז איך עברו 48 שעות? ספר, קודם כל על מה הסרט? טוב, אז הסרט, אני לא רוצה להרוס יותר מדי, כן, הוא קצת סרט פואנטה, אבל אני מנסה לראות, יש את כל הסרטים בוויינט. הסרט הוא סיפור אהבה לא שגרתי, אוקיי, אולי אפילו טיפה טרגי. ואיך היה 48 שעות? אז היה אינטנסיבי, כמו תמיד, כן. אנחנו כבר, זה לא שנה ראשונה שאנחנו עושים את זה, הקבוצה שלנו כבר שנה חמישית משתתפת בתחרות. שאתם חבר'ה מהצבא, נכון? הכרתם כולכם קצינים. כן, כולנו בוגרי תלפיות, הקבוצה המקורית. התחלנו כאילו 6 חברים ועוד שחקנית, שעכשיו נשואה לאחד מאיתנו, כן? וזהו, ועשינו את הסרט הראשון שלנו, הוא היה מאוד מאוד שונה ברמה מהסרט האחרון שלנו, כן, אבל היינו מאוד מופתעים בשנה הראשונה שעלינו לגמר, אבל כל שנה, אתה יודע, קצינים, עשינו תחקירים, השתפרנו, וזהו, הפקנו לקחים. ואז השנה הצלחנו גם לעמוד בזמן, להביא סרט שאנחנו מאוד גאים בו, שאני מאוד מקווה שצופים נהנו ממנו, ושגם קיבל את הכרת השופטים. ומה הלאה עכשיו? זאת אומרת, יש לכם, לרזומה כבר יש לכם את התחרות הזו, שהיא תחרות נחשבת. מה עכשיו? אז קודם כל התחרות עוד לא נגמרה. אנחנו נוסעים עם הסרט לארצות הברית, להציג אותו בתחרות הבינלאומית. מקווה שילך טוב בשנה הראשונה, דרך אגב, הסרט שזכה בארץ זכה גם בבינלאומי, כן, של יוצר מוכשר, עמית סרגוסי. וזהו, אנחנו מקווים לעשות לשמור על הפירמה. ומעבר לזה, זהו, אנחנו עכשיו, אתה יודע, אולי ננסה להכין סרט ביותר מיומיים. יאללה. נראה איך זה ילך לנו. זו הזדמנות. יובל קלוז'ני, שיהיה המון הצלחה בתחרות הבינלאומית. תודה רבה. וברכות. תודה. טל שורר, שלום.